הפלסטינים החיים בגדה המערבית סובלים מנישול אדמות והרס מקורות המחיה. כל זאת במטרה לדחוק אותם מבתיהם. הכפר כוסרה, שסבל השנה מהתנכלויות של שכניו תוך עצימת עין של גורמי הביטחון, נבחר לעמוד במרכז אירועי נטיעות ט"ו בשבט של רבנים למען זכויות האדם. תודה לאנשי כפר שהזמינו אותנו לבוא לראות סולידריות. אנחנו יודעים שזה מקום כוסרה שסבלו הרבה מהשכנים מיש קודש, גם היו פה בעיות עם הצבא. זה מקום שמרגישים את הכיבוש. אני בחכי לכם היום אנו כל واحد بينا بزرع شجر الزيتون هو بزرع محبه وسلام في ارض فلسطين. زي بنعرف انه هون في اطفال ببلدة كسرى بحبوا السلام وبحبوا العيش بكرامه, ما بحبوا يشوفوا لا مستوطن ولا جندي احتلالي. كم صاحبين الارض יש פה מאבק עם ההתנחלות הזאת, ואנחנו אומרים שאנחנו לא מבטרים. אנחנו בסוף ננצח את השיגעון הזה, את המשיחיות בעיניי שקרית הזאת, לכיוון של חיים. לכל שתיל הוצמדה ברכה בעברית, ערבית ואנגלית. תפילה לשתיל את זית קטן. אני שתלת אותך היום כאות לתמיכתי לתושבי כוסרה והזדהותי אימם. כמאמין מאמינה בזכות לחיים של כל ברור בכל צומח על פני האדמה, אני מושיטה את ידי לתושביו במעשה של אחווה ואהבת השלום, ככתוב ובחרת בחיים. ايام صعبه تمر على هذا الجمهور الهادئ المتآمرون زارعي السوء يعتدون عليهم ويضرون بهم بدون رحمه. ايتها الغرسه, انت الرمز الالتزامي لقريه كسرى واهلها. اتمنى لك الخير مع اهل البلده واتمنى ان يزول الاحتلال ويعم السلام. اجيتي لبولاتات عصي زيت كدي شيو ليونين انافين لكحت اتم ولفزر اتم. אני מסתכלת על המקום הזה ואני מתבאסת עד עמקי נשמתי שאני לא יכולה להביא את הילדות שלי לטייל פה. אני מתבאסת עד עמקי נשמתי שאני לא יכולה לבוא לטייל פה. זה מקום כל כך יפה. יש פה מקום לכולם. והשנאה והמחשבה על גבולות והפוליטיקה מחרבת אותו. זה גומר לי את הבריאות. אני שמחה להביע תמיכה בשלום. תמיכה בעם הפלסטיני שזוכה להתנכלות מהשכנים המתנחלים היהודים, חלקם. ולדעתי אין יפה יותר וטוב יותר להביע את התמיכה מאשר על ידי נטיעת עצי זית, סמל לשלום. עבור חלק מהמתנחלים, השחטת עצים פלסטינים מהווה שליחות לאומית ודתית. התשובה של רבנים משומרי משפט היא כי נטיעת עצים היא הציווי היהודי האמיתי, המבטא טוב מכל את שליחותנו לחיות בשלום עם שכנינו. בשבילנו היהודים, העץ, כמו בשבילכם המוסלמים, עץ זית הוא סמל של שלום. אנחנו גם בתורה שלנו כתוב שעץ שהוא נותן פרי אסור לעקור. מי שעושה את זה, עושה את זה נגד התורה, אפילו שהוא אומר על עצמו שהוא אדם דתי. על פי היהדות, גם של היהודים בארץ ישראל, אנחנו, זה האחריות שלנו לא לתלם, לא לרים ידיים, לא לשבת בהיבוק ידיים, אלא להיות כאן יחד עם בעלי אדמות, לדעת שהם יוכלים לממש את זכותם לאדמותם. במהלך הנטיות הוא עלה חשש מפי השוטלים כי השתילים לא ישרדו לאורך זמן במקומם, וודאי שלא יניבו פרי. אנחנו מקווים על הוואי שישאר זה עוד שבוע. העצים משהו היום אנחנו גדלנו, על הוואי שישארו עד שבוע. אתה חושב שיהרסו אותם? יהרסו אותם, אולי מחר, אולי מחרתיים יהרסו אותם. אין, הם מחכים לנו. לא חושבים שזה יישאר עד חמישה שנים, עוד חמישה שנים על הוואי. יישאר עוד שנה, עוד חודש, עוד שבועיים. מקווים. למה? מי ששומר עליהם זה החיילים, לא... אם עושים והחיילים מסתכלים, ואנחנו מבקשים כמה פעמים מהחיילים, תעצרו אותם, שלא ישרפו, שלא יחתכו, שלא יצאו, לא שומעים אפילו, לא נותנים לך לדבר אפילו. אני באמת חושבת שהאנשים האלה מבינים שלא כל בן אדם עם זקן וכיפה הוא מרושע,
שזה יופי, והאנשים שבאו לפה מבינים שלא כל בן אדם עם כפייה הוא מרושע, שזה גם יופי. זה אנשים, זאת אדמה, זה שיחה. דיברתי עם ילדים פה שלא מדברים מילה בעברית, ואני לא מדברת כמעט מילה בערבית, ודיברנו וצחקנו. אנחנו לא צריכים יותר מאשר לאהוב, זה הכי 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 בסיסי.